צריך להיות פה, אתה רואה? טוב, זה היה הסרטה אחרת. טוב, אז פה, בעצם אתה אומר את הברכה עכשיו. כן, אני עושה ככה, כן, עכשיו, פה, צריך להיות פה. שזה הקיבורת. פה זה קצת קשה, למה? אבל מפגין כוח. מה שעושה, זה בעצם אתה יכול, עם היד הזאתי, אתה מחזיק את זה ככה. אתה מבין? מה אני אתה יודע מה? אולי נעשה ביחד, לא, זה אתה צריך לקשור את זה, שזה יחזור. תמיד אתה רוצה להחזיק את זה פה מיד הזאתי, שלא ייפול לך. גם לא ישתחרר לך זה, לא ישתחרר לך הקשר. בוא נראה. איך אני עושה נעשה ביחד. אני אשאיר את זה, טובי, עוד פעם, עוד פעם.